זכרו של איציק סימיאן, אוהד מועדון ספורט גבעת אולגה, שהלך לעולמו לפני כשנתיים. המשחק הוא בין מכבי נתניה להפועל חדרה גבעת אולגה. משחק יהיו שתי מחציות בנות 40 דקות כל אחת. הפועל חדרה תוקפת מימין לשמאל. חדרה בהתקפה, אלון אלימלך ליוני סגי, יוני סגי עובר אבל כדור יוצא לחוץ. קהל רב הגיע למשחק. עכשיו נתניה יוצאת להתקפה. דקה ראשונה עדיין. אנחנו רואים כאן את תומר בוארון ששיחק בעונה שעברה במכבי בהפועל חדרה, עבר לבית שאן ומבית שאן נסק למכבי נתניה. אולי נעבור על ההרכב החדרתי. בשער נמרוד כהן, בהגנה מגן ימני אבי קרמר, בלמים אליה גמי ויעקב הבבא, ומגן שמאלי מאור אוחיון. בקישור אלון אלימלך, תכף נראה את השער. עכשיו נתניה בהתקפה אבל אגמי מוציא מחלץ כדור. כאן אנחנו רואים את איתן יואש משחרר ליוני סגיב, פורץ באגף שמאל, עדיין יוני סגיב אבל מאבד את הכדור, ועדיין חדרה וכדור יוצא לחוץ. בחוליית הקישור אנחנו רואים גם את סער דנן, יותם נגר, אמרנו אלון אלימלך, ובחוד איתן יואש ויוני סגיב. אנחנו כבר בדקה השלישית, בינתיים גישושים. כאמור שתי מחציות בנות 40 דקות. להבדלים בין הקבוצות יכולנו לעמוד כבר בקטע של החימום כאשר נתניה הגיעו למשחק בשעה 2, ערכו אימוני כושר. וחדרה עלתה לכר הדשא בערך חצי שעה לפני תחילת המשחק. עכשיו כדור אצל אוחיון, יש לו הרבה שטח לשרוף. מסירה פנימה לאיתן יואש, אבל יש כאן נבדל. את ההתקפה יוני סגיב, ביתה והכדור חומק ליד הקורה. אם כן, הזדמנות ראשונה לחדרה, דקה רביעית, ביתה יפה של יוני סגיב אבל הכדור חומק ליד הקורה. לאלימלך מסירה טובה ליוני סגיב, סגיב פוגרץ באגף יפה, כדור לרחבה והזדמנות נהדרת לחדרה, הייתה חסרה רק רגל לדחוק את הכדור. אם כן, דקה 13, כדור עבר לכל רוחב השער. וכדור חוץ לחדרה. חדרה הולכת אחורה עם הכדור. עד לשוער, מנקודת הקרן עד לשוער. עכשיו כדור לאבבא. גם אם מסתדר מצוין. עכשיו אלימלך, אבל כדור נעצר אצל נגר. חדרה משחקת ללא שום רגשי נחיתות. אז
זה יפה, אבל הדשא ממש גרוע, כל הזמן הכדור קופץ. כאן מסירה למתוקו, מתוקו לנגר, נגר יפה, לסער דנן. סער דנן עכשיו עם הכדור, זה היה איתן יואס, סליחה, יותם נגר. עכשיו יוני סגיב, אבל נבלם פעם אחת. כדור הרצל אלי מלך, מתוקו. אוחיון, מתוקו, יפה, עדיין כדור אצל חדרה. מצחיק שחדרה עושה משולשים למכבי נתניה, אבל זה המצב. ועכשיו חדרה מאבד את הכדור. ועכשיו היא החוץ לנתניה. דקה 15 למשחק. נתניה יוצאת להתקפה משלה, אבל נבלמת בקלות על ידי קרמר. נגר. שוב נתניה. ניכרת הפיזיות של נתניה, אבל חדרה יותר זריזה. עכשיו כדור ליוני סגיב. שוב דלילות בהתקפה חדרתית. אוחיון לסגיב. סגיב טועה במסירה. ועכשיו זה מסוכן, ועדיפה, עדיפה טובה של נמרוד כהן, אחרי טעות גדולה של יוני סגיב, בדקה 21, עכשיו כדור פנימה ונעצר אצל כהן. אם כן, בדקה 21, הזדמנות מצוינת ראשונה לנתניה, אבל נמרוד כהן עוצר את הביתה של עומר בוארון. עכשיו חדרה בהתקפה, שוב יוני סגיב שהוא מאוד פעיל. ביתה! וניסיון מצוין של יוני סגיב, דקה 30 למשחק, והשוער עוצר בקצות אצבעותיו ומוציא את הכדור לקרן. כן, דקה 30, עוד הזדמנות מצוינת לחדרה. קרן קצרה ליוני סגיב. כדור מוקשית לרחבה, אבל אין שם אף אחד. ונתניה תצא להתקפה משלה, דקה 31. כדור ארוך של השוער. מגיע עד מספר 7 של נתניה, אבל סולומון מסתדר איתו היטב. יכול להיות שהוא פגע בשחקן. כדור של חדרה במרכז המגרש. אנחנו כבר בדקה 34, אני מזכיר לכם שהם משחקים רק 40 דקות. כדור אצל חיימוביץ', לטאגה. חילוץ של קרמר. מתוקו מחזיר לקרמר. כדור לסער דנן, אבל הכדור עובר על פניו. הכדור אצל חיימוביץ' שמשחק בהילוך שני. עכשיו כדור אצל קרמר, חוטף יפה, מוסר לאלי מלך. אלי מלך יכול לבעוט לשער, ביתה, אבל הכדור מעל המשקוף, גבוה מעל המשקוף. אבל בהחלט עוד הזדמנות לחדרה, דקה 35. עכשיו יוני סגיב עם הכדור, מוסר לנחמני, נחמני שומר על הכדור ונעברת עליו עבירה על ידי בוארון. בוארון כועס, טוען שהוא לא נגע בו, אבל יהיה כאן כדור חופשי לחדרה. כן, דקה 36, אירון כהן ליד הכדור. כדור לרחבה. אותו ניסיון של אילון אלימלך, אותו תרגיל שהם עשו בבקה.
חוסר ההבנה של לי, מי זה שם, אירון כהן עם נמרוד כהן, אי הבנה בין הכהנים, וכדור קרן לנתניה, דקה 37. אירון כהן. אין דקה 37, כדור קרן לנתניה, כדור קשתי לרחבה, וחילוץ מקו השער, שוב נמרוד כהן, המחלה הידועה שלו, שלא יצא לכדורי גובה. עדיין נתניה, אבל הכדור יצא לחוץ, כן, דקה 37, עוד הזדמנות לנתניה, מלך עם הכדור, עובר יפה, אבל הכדור נלקח ממנו. נוגסי, כדור יפה לאגף ימין, אבל יוני סגיב ראשון ומחלץ לחוץ מרגליו של בוארון. אנחנו מתקרבים לסיומה של המחצית הראשונה. כדור לרחבה, נבלם על ידי מתוקו, סגיב מנסה אבל לא מגיע. עכשיו התקפה של נתניה, אבל יעקב סולומון מחלץ לחוץ. נתניה בהתקפה. כדור מוגבה פנימה, זה מסוכן, אבל קרמר מחלץ. חיימוביץ' ראשון. שוב חיימוביץ' שמנווט היטב את המשחק דרך הראש, מנצל את הגובה שלו. הגיע הזמן. עוד דקה וחצי לסיומה של המחצית הראשונה. עכשיו נתניה, כדור ארוך, אבל יש כאן נבדל. שופט לא מגיב. אבי קרמר. אנחנו כבר בדקה 40, אבל הכדור נחטף. דגה, כדור טוב. לבוארון. אהרון מכיר את המגרש החדרתי. אין כאן הכשלה, עדיין נתניה, בוארון, אבל חטיפה של נחמני, חדר אבל מתקשה לצאת מהלחץ, כדור אצל אוגסי, כדור לרחבה, אבל לא מגיע לחלוץ נתניה, שעדיין זוכה בו, הכושר בגופני מתחיל לתת את אותותיו, חדרתים עייפים. עכשיו קרמר וניסיון נתניאתי והכדור מעל המשקוף. סיום המחצית הראשונה, סך הכל מחצית שקולה עם הזדמנויות טובות לשתי הקבוצות. יש נקודה אדומה של הצד. פתיחת המחצית השנייה תחל בעוד שניות ספורות, כאמור 0-0 במחצית. עכשיו התקפה של חדרה, נחמני לאירון כהן. אירון כהן מנסה להחזיר לנחמני שישחק על הגובה, אבל נתניה ראשונה. אבל אבירן תורג'מן מראה שגם הוא יודע, יש לו כדורגל. עכשיו תמניו, אבל אף באוויר בקלות. משחק לא מדויק של שתי הקבוצות. כדור עומק עכשיו של הסיגומה. אירון כהן יפה לאגף ימין לנחמני, לא משתלט על הכדור, אבל עובר יפה, כדור פנימה, ויש כאן קרן. אם כן,
וכך 56 קרן לחדרה. חדרה, כדור לא טוב, אבל כבר מספר שחקנים ונתניה יוצאת קדימה. גם דייט לילה, כדור של טאגה לעברו של בוארון, זה מסוכן, בוארון מעדיף להחליף רגל, עדיין בוארון ומחמיץ. איזה החמצה של בוארון. דקה 57, הזדמנות מצוינת לנתניה. כדור קרן לנתניה, אנחנו בדקה 64. כדור קשתי, כהן יוצא. כמעט כרגילו, אפשר להגיד, לא מגיע לכדור, אבל עכשיו מציל. ועוד כדור חומק. עוד כדור חומק ליד הקורה. דקה 64, אם כן, עוד הזדמנות לנתניה שלא מצליחה להכניס את הכדור לרשת. זנה, זה מסוכן, אבל אירון כהן מאבד את הכדור ונתניה תצא להתקפה משלה. עדיפה פעם אחת של סולומון, עדיין נתניה, זה מסוכן. כדור קשתי, מה יהיה פה? גם את זה הם מחמיצים. דקה 65, אם כן, עוד הזדמנות לנתניה שמנסה ללכת על הגביע, אבל בינתיים לא לוקחת אותו. לא תיקח, בוא נסביר. דור של דוידוב לאסי גומה, אולי אוויר אגף, תמניו למתוקו. מתוקו מעביר יפה לאגף ימין, לנחמני, שיכול ללכת הרבה באגף ימין, אבל הוא מהסס ומחזיר אחורה למתוקו. מתוקו מאבד את הכדור, וזה מסוכן. נתניה עם ארבעה שחקנים בהתקפה, ושער! שער לנתניה מטעות של מתוקו. דקה 69, 1-0 לנתניה. חבל. חדש את המשחק, אם כן, דקה 70, 1-0 לנתניה, לאחר טעות גדולה של מתוקו שיבט כדור ונתניה יצא למתפרצת. בואו נראה אם חדרה תצליח לאזן את התוצאה. עכשיו עוד דיבות, אבל עדיין אצל תמניו. שחרר לאסי גומה, תמניו. מדי התמזמזויות עם הכדור, אסי גומה שחרר לדוידוב, דוידוב בין שניים יפה לנחמני, נחמני משתאה, רצה לסדר לעצמו עוד יותר טוב את הכדור במקום לבעוט ישר, והבלם מספיק להגיע. כן, הזדמנות מצוינת לחדרה. שבעים ואחת. עכשיו יהיה כדור חוץ לחדרה. כדור אצל זנה. זנה כדור טוב לדוידוב, עדיין דוידוב, זה מסוכן. אסי גומה. סגיב, אבל סגיב כל הזמן מכדרר, כל הזמן מכדרר. עכשיו דוידוב לרחבה. נתניה מחלצת. ותצא אולי למתפרצת, כדור ארוך ומדויק. עדיין נתניה. היה מצב טוב, הנמרוד גלש יפה. כן, דקה 72. עוד הזדמנות לנתניה. עכשיו
עכשיו כדור ארוך לבר נחמני. אבל חדרה מאבד את הכדור. כדור אצל דודוב. מוסר מצוין לאגף שמאל. הגבה לרחבה. סגיב. מן הכלל, אין המקומות שיוני סגיב צריך לעשות את התנועה. דקה 74, 1-1. כן, 5 דקות לסיומו של המשחק הזה. חדרה משחקת עם המון התלהבות. עכשיו זנה חוטף כדור, מסר מצוין אבל קצת קצר מדי, אבל עדיין הסיגומה, ונחמני עם הפלש. זה לא היה נחמני, סליחה, שרון דודוב. ועוד הזדמנות לחדרה, דקה 75. בשטיבת ראשונה זאת חדרה, אסי גומה ליד הכדור. והכדור ברשת, 1-0 לחדרה, ביתה שטוחה על הפינה של אסי גומה, בקור רוח. ועכשיו אמיר טאגה. אמיר טאגה מול נמרוד כהן. וטאגה במשקוף, הכדור בחוץ. התוצאה נשארת 1-0 לחדרה, לאחר שטאגה בועט למשקוף. עכשיו נחכה שיביאו כדור חדש. עכשיו ביתה שנייה של חדרה, שרון דודוב ליד הכדור. אם זה 3 ביתות. שרון דודוב בועט. וברשת, 2-0 לחדרה, ואם נתניה תחמיץ את הביתה הבאה, חדרה זוכה בגביע. מצא של נתניה והגביע של חדרה. אם נתניה מבקיעה, אז חדרה תצטרך גם להבקיע. והכדור ברשת, בקלילות, והתוצאה עוברת ל-2-1. גול של חדרה, וחדרה זוכה בגביע. מי שהביא את זה אליאס זנה, שחקן עבר של מכבי נתניה בנוער, מקווה שהוא לא יזכור להם חסד נעורים. בוא, הפנדל הזה היית לוקח. שריקה של השופט. זנה בועט והכדור ברשת, וחדרה זוכה בגביע על שם איציק סימיאן. הפתעה גדולה מאוד. כל הכבוד לחדרה.